Shalom. הנער היה רחוק, ועתה הוא קרוב. מה עשה הנער? קרב אל הנערה. הנער קרב אל הנערה, או ניגש אל הנערה. קרב או ניגש. הנערה קרבה או ניגשה. האנשים קרבו או ניגשו. קרבתי אל הנערה או ניגשתי אל הנערה. מה זה? שורש. זה השורש. זה השורש. קטל, קרב, ניגש. ויקטול, ויקרב, ויגש. יקטול, יקרב, ייגש. ותרא האישה אוהל. ותלך. ותקרב אל האוהל. ותרא חיה רעה. מה החיה הזאת? מה זה? זה אריה או ארי. אריה או ארי. והאיש הולך בעיר ויעמוד כי ראה אריה, ולא ירא מפני האריה. ויגש אליו, ויעמוד לפניו. ניגש, ויגש. ציווי גש, גש או גשה. ויגש יעקב אל יצחק אביו. ויאמר, הקול קול יעקב, והידיים ידי עשיו. ויאמר, אתה זה בני עשיו? ויאמר, אני. ויאמר אליו יצחק אביו, גשנה ושקלי בני. ויגש וישק לו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי. ויגשו. ויאמר, אני יוסף אחיכם,
Haya karov ve'ata hu rahok. Me'asa? Rahak. Rahak mimenu. Rahak. Me'a asa Avram? Avram ra'a anavim va'yishlach yado va'yikach et ha'anavim va'yochal va'ye'ehav otam. Ma ya'ase Avram? Avram yir'e anavim. V'shalach yado. V'lakach et anavim. V'achal. V'ahav otam. Yiktol, veqatal, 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 veqatal. Ma e'ase? Ani eshlach yadi. V'lakachti te'ena. V'achalti ota. Yiktol, v'katal, v'katal. Katal, kamti, lakachti, yashavti. V'katal. V'kamti. V'lakachti. V'yashavti. Pe'alim shalosh he. V'asiti. V'shatiti, v'aliti. Amarti, v'amarti, amarta, v'amarta, rak ani, v'ata. Rak ani, v'ata. Yiktol, v'katal, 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 o Tzivui, v'katal, v'katal, v'katal. Boaz. Hineni. Lech. V'lakachta et ha'cherev. V'natata b'yadi. טוב. בועז. הנני. לך. וישבת על הכיסא. וקמת. ועלית על הכיסא. וירדת ושבת אליי. מה יעשה בועז? בועז ילך
V'yashav al hakise. V'kam. V'ala al hakise. V'yarad me'al hakise. V'shav el bet. טוב מאוד. דבורה, לכי. וניגשת אל יעל בלת. ושמת את ידייך על עיניה. ואמרת אליה, מי אני? מה תעשה, דבורה? תלך. וניגשה אל יעל בלת. ושמה ידיה על עיניה. ואמרה, מי אני? מי אני? הרבקה את? לא, אינני רבקה. דבורה! בועז ואשר, לכו וישבתם על הכיסאות וקמתם ועליתם על הכיסאות וירדתם ושבתם אליי. מה יעשו הילדים? בועז ואשר ילכו וישבו על הכיסאות וקמו. ועלו על הכיסאות, וירדו מעל הכיסאות, ושבו אל בית. טוב מאוד. לכנה אל הבית. ולקחתן משם עצים ומקלות. ויצאתן וישבתן פה תחת העץ. מה תעשנה הנערות? תלכנה אל הבית. ולקחו עצים ומקלות. ויצאו מן הבית. וישבו תחת העץ.
שלום.